עשיתי אימון אחד אתמול וניסיתי כמה שיותר לשמור על כושר בצבא. באמת הרגשה כיפית מאוד לחזור אחרי כל העייפות ולבוא ולשחק ביום שבת, אין יותר כיף מזה. כן, אתה רואה, אנחנו עושים הרבה שילובי התקפה והכל נובע מתנועות ותקשורת של השחקנים. משתפר משחק למשחק. משתפר משחק למשחק, וטוב שהולך לנו, הכדורים נכנסים. לא קל לשחק פה למרות התוצאה שנראית, זו קבוצה עם חלק קדמי טוב, שיודעת איך לשחק במגרש הזה. מבחינת איכות המשחק, פעם זה נשמע שחצני, לא המשחק הכי טוב שלנו, קשה פה להניע את הכדור. עושים את הדברים נכון, מבחינת משחק הגנה, מבחינת לשחק קדימה, ניצול מצבים. הגול המהיר בחצי השני פחות או יותר גמר את המשחק. עובדים קשה מאוד, מאוד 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 קשה על כל האספקטים של משחק התקפה. בכמה מחזורים האחרונים דווקא קיבלנו גול שבוע שעבר וגם שבוע לפני. ראינו בווידאו את הטעויות, עובדים חזק על משחק ההגנה. רוצים לשכנע את השחקנים לעבוד קשה, מכניסים עוד שחקנים לרוטציה, יש תחרות, שחקנים רוצים להתקדם. אלה התוצאות. תשמע, לא ציפיתי לקבל, אבל גם לא ציפיתי יותר מדי כי תיארתי לעצמי מה הולך לקרות, אמרתי את זה עכשיו. אתה לא יכול להתאמן עם 10 שחקנים כל השבוע ולבוא בשבת ולהפתיע את מי שבאמת קבוצה מעל הליגה. באמת, אני 4 שנים במחלקת נוער, לא הייתה קבוצה כזאת שהיא באמת מעל הליגה, בכל פרמטר. כן, כי, תשמע, ברגע שיש לך, אתה יודע, איזה שינוי, אתה יודע, להשוות, לא יודע מה, אני מבין, תוספת זמן. שופט מפעיל שיקול דעת, 7-0. אתה רואה שהקבוצה גמורה, זה רק יכול לגרוע יותר, גם מבחינת המשחק. אז למה? גמור את המשחק, תודה רבה, נגמר, שידרת, הכל בסדר, להתראות, שלום. מה אומר לך? אין לי שיקול דעת. מה זה התשובה הזאת? זה אני עוד לא נתקלתי. תשמע, יש הרבה דברים, אני עוד פעם כועס מסיבה אחת, כי שבוע שעבר בנס ציונה פנדל של 1,000,000% אני לא מקבל, שהשופט אומר לי יד, ומדבר איתי על נפח, ואומר לי העליהום של כל השופטים בשבוע האחרון, ופה שחקן עושה גליץ', פנדל, עוד פעם, זה מה יש, צריך להרים אותם, לנסות, תראה, המאבק שלנו היום זה להישאר בליגה, במצב לא טוב, הבנתי שקבוצות תחתית הפסידו, זו עוד חצי נחמה, אנחנו צריכים להתעלות על עצמנו, אין מה לעשות.